הנה הבן הראשון הגיע, אתה תהיה דו, דו נמוך, למרות שאתה לא כל כך נמוך, תעמוד נמוך רגע. אוקיי? ואיפה מחיא את הכפיים לדו? בכובע של טל? שלב, אוקיי, שלב הוא דו, ועכשיו אנחנו צריכים בת שתהיה רי. בואו נראה מי זאת תהיה. בואי, בשביל תעמדי לידו. ואת מכירה אותו? בואי, בואי, אנחנו עושים איתה רי בקול גדול קורא, ואנחנו צועקים חזק רי, רי, רי בקול גדול קורא, רי, רי. מי בפעם, מיכאל ויסמין, תנו ידיים, אני לא יד, אתם תהיו חברים ואנחנו עושים להם ככה. מי אוהבת פה, פה, פה,
וסול, אור, אתה פותח לך את הידיים, תעשה ככה סול, תורך את הידיים, תפתח לאט לאט. יופי, כל הכבוד לך. את מוחאים כפיים מעיין, ואנחנו עם מעיין מוחאים כפיים. וסיטה עושה ככה, אלעד עושה ככה. ככה. אתה לא רוצה? אתה שווה? טוב, בוא נעשה איתו, אולי הוא רוצה לעשות גם. אלעד, עכשיו נתבייש. תעשה ככה. סיימנו ונתחיל מהתחלה. כל הכבוד, בוא נעשה את זה עם המוזיקה. כפיים קצת, אני לא שומע מכל את כפיים. יופי, כולם שרים. ואנחנו היום בהפעלה שנקרא דורמי, אתם יודעים כבר למה, נכון? כי עשינו את השיר הזה של דורמי, ונעשה עוד דברים שקשורים למוזי. ועכשיו נשמע סיפור על שני... קוראים לו אדון פורטה. ואדון פורטה שומע מוזיקה בקולי קולות ממש חזק, וגם אוהב להשתולל. אני יודעת למה. למה? נכון? נכון, אז בואו נקום ונשתולל עם אדון פורטה. תשתולל, תשתולל, תשתולל. שימו לב מה עושים.